אני חושב שזאת דוגמה קלאסית ליהירות בכדורגל. אני חושב שאם נסתכל על סך הכל של הנקודות של מכבי דליה, יש להם מאזן יפה. 14 משחקים עם תוצאות של ניצחון, 2 תיקו ושני הפסדים. שני הפסדים מסך הכל של 16 משחקים זה אחוז הצלחה גבוה, ואני חושב שטעו כשמועד נסרדין פוטר או התפטר מתפקידו. עכשיו, זה לא סוד שיש לך בהנהלת מכבי קרוב משפחה שהוא הדוד שלך, כאילו היה גם דיבור עם אבו פרץ? כן, הדוד שלי הוא חבר הנהלה בכיר במכבי דליה. אני עכשיו מתפקד כמנהל מקצועי בהפועל עוספיה, אני אסיים את תפקידי על צד הכי טוב בהפועל עוספיה ולא אעבור לשום מקום אחר השנה הזאת. אז אתה אומר המהלך הזה לא טוב? אני אומר בוודאות, כן, המהלך הזה לא טוב, המהלך הזה פזיז, כי אני חושב שמועד היה צריך להמשיך עד סוף השנה, ושנה הבאה אם הם ראו שהתפקוד שלו לא ראוי, אז בסוף השנה עושים בדק בית, עושים חשבון, ואז אפשר להחליף מאמן. עכשיו, מה אחמד יותר טוב כאילו ממועד, ואתה מכיר את אחמד מקרוב? אני מכיר את שניהם, אני הייתי העוזר של אחמד תקופה קצרה במשהד בליגה א'. אני לא רוצה להיכנס לסוגיה הזאת. אחמד בסך הכל מאמן טוב, בעל כישורים, בעל קבלות. יכול להיות שהאופי של אחמד, האופי השתלטני במשחק, יעשה את השינוי. אחמד מאמן שיודע לנהל את המשחק בצורה אחרת לגמרי, להבדיל ממועד. מועד יש לו הרבה כדורגל, לא שום ספק. מועד אימן בליגות בחירות, וגם אני אוהב ואהבתי ללמוד ממנו כדורגל. מועד עם אופי של מאמן, כזה מאמן טוב. אחמד שונה קצת, וזה יכול להיות שזה יביא את השינוי.